ממש גדול, המון תיירים, ילדים רוכבים על סוס פוני, מאוד יפה. יש פה עזים, אני מוצאת עזים. אני רואה שם, יש גם איילים, אייל, מלא איילים. ממש יפה. מקום מושקע, וזה בתוך עיר, עיר שמסביב בתים, זה לא באיזשהו מקום נידח. כולם גרים מסביב, ממש אנשים באים פה מהבית לבוא, מסתכלים, חוזרים הביתה עם ילדים, עושים פיקניק, מהמם, ממש מהמם. הכל עם שילוט, הכל מסודר, גמל גדול ענק, ממש גמל גדול. אם אתם יכולים לראות אותו, בבקשה, גמלים, איילים, המקום הוא גדול מאוד, מקום ענק, אבל הכל נקי, מסודר, ו...